לחיפוש המתקדם של גלעד יש גם ערך אסתטי. בעידן הקלאסיציסטי הוגדר היופי כשלמות, כאחדות, כמשהו בצורתו הטבעית הטובה, כמשהו שלא ניתן לשפר. ההפך ממנו הוא הקלקול, השבירה, מה שמקולקל יש לתקנו. היפה הוא זה שאינו דורש תיקון. היופי הזה, הטבעי, במרכאות, הוא מלאכותי. לומר שבחורה מלאה יפה ובחורה רזה יש לתקן על ידי האבסתה, ברור שזו הגדרה סובייקטיבית. היופי המודרניסטי הוא יופי אחר, שמקבל גם דברים שאינם יפים בנוסח הקלאסי, ומחפש את התיקון. זאת שירה, לחפש את הבאגים שבאדם ולחשוב על התיקון. החיפוש הוא האסתטיקה. חיפוש מתקדם הוא שדרוג של המבע הזה, הוא כבר לא החיפוש התמים, הוא החיפוש שבחיפוש. הניסיון לחשוף את הדברים שהחיפוש מניב מעצם היותו חיפוש. בגוגל, החיפוש הרגיל מביא את התוצאות שגוגל מביא. החיפוש המתקדם הוא חיפוש בתוך תוצאות החיפוש, מפני שהחיפוש הרגיל לא הביא את מה שחיפשנו. החיפוש המתקדם של גלעד מאירי הוא חיפוש שני, חיפוש מחודש. החיפוש הראשון הוא search, החיפוש המתקדם הוא research, מחקר. החיפוש המתקדם אינו החיפוש השטוח, הוא החיפוש הביקורתי, המעמיק. יש כאן ביקורת על כך שהחיפוש הראשון הוא עקר במידת מה. הוא חיפוש שהמחשב מבצע עבורנו, או שהעולם מבצע עבורנו, או שחברה מסחרית כמו גוגל מבצעת עבורנו. החיפוש המתקדם הוא היכולת שלנו להבין שהאמת שאנחנו רואים היא במידה רבה לעוסה. עיניים של אחרים כבר התבוננו בה לפנינו, ועכשיו תורנו לנסות ולחפש את הפנינים בתוך התמונה המעוותת. הניסיון להסיק את הדיוקן מתוך המראה השבורה. ואם זה נראה שלא בהכרח לזה הוא התכוון, הנה השיר שדה סמנטי מגנטי. השיר העברי, אנדרוגינוס של עבר ומחר, בנק אוצר לגנים לשוניים. המשרשר למשל את שירת ספרד עם שירת מגדר בצ'יפ שירי אחד. השיר העברי נקרא בתנועת קו גל סימולטנית. עולים, יורדים, בו כבסולם יעקב קוונטי, קולט פולט בו זמנית, קרינה לשונית, קצרה, עגה, קרינה לשונית, ארוכה, ערגה, הוא חלק מתשלובת של שדות סמנטיים מגנטיים, הממסרת תשדורות בין דורות, מכניזם ננו-אופטי פואטי, המחזיר אורות, בצורת אותיות, מכל זמן, מכל מקום, עד הלום. תשמע, חיפוש מתקדם, תאמין לי, אני בעולם לא עשיתי. אני בעולם לא עשיתי חיפוש מתקדם בגוגל. ידעתי מה שיש שם איזה שתי מילים כאלה, כן? פעם אחת נועה ראתה לי איך זה קורה וזהו, אני שארתי ככה, עמום. וואו, זה אמיתי. אני שמח לדעת שיש דבר כזה, באמת? מה שאני הכי זוכר מבחינת החוויה זה שתי תכונות של גלעד, שאני חושב שכל מי שמכיר אותו מאז רואה אותה מיד. אחת זה החזון, כי כשאני הייתי יושב עם גיטרה קלאסית חבוטה ומנגן את השירים, גלעד היה מתופף עם כפיות על כוסות, הוא כבר ראה בחזונו את להקת הרוק שתבצע את השירים האלה, מה שכן קרה כששיתפנו פעולה בלהקת קבוצה ריקה. והתכונה השנייה זה חדוות היצירה שלו, שזה ההתלהבות שלו מפשוט להשתתף בתהליך של יצירה שלא משנה מהו. שאני חושב שזו גם תכונה מאוד בולטת. וזה שני דברים שאני זוכר. השיר שנשיר זה השיר שפותח את הספר, הוא נקרא קעקוע וגרפיטי, וענת ציטטה ממנו מקודם שתי שורות, עכשיו נשמע את השיר כולו. של האבולוציה
קטוע שירתי גרפיטי של אהבתי לשוני קטוע שירתי גרפיטי של אהבתי קעקועה נדודיי גרפיטי של חיפושיי הרוחני דמי הוא קעקוע עושר גרפיטי של שם האלוהי הלוטוס הוא קעקוע יופי גרפיטי של הירה שירתי גרפיטי של אהבתי לשוני קעקוע שירתי גרפיטי של אהבתי